האם בקרוב כל המוצרים שנקנה בסופר יארזו באריזות ידידותיות לסביבה? לא בטוח. אבל עמותת אדם טבע ודין קיימה בתחילת השבוע כנס כדי לנסות ולקדם את חוק האריזות. ערב טוב לנחמה רונן, יושבת ראש תאגיד המחזור. ערב טוב לינוי. השבוע התקיים כנס גדול בנושא חוק האריזות, ומסתבר שהן מהוות בעצם מעל 20% מהפסולת הביתית. אנחנו מתכוונים לשנות את הרגלי הקנייה בעקבות הבשורות האלה? אז בקרוב מאוד תסתיים מלאכת חקיקת חוק האריזות שתחייב את התעשיינים והיבואנים לקחת אחריות על הפסולת שהם מייצרים. אנחנו נצטרך להפריד את ההשפעה בבית לשני זרמים, יבש ורטוב, אבל נראה שכבר כולם הפנימו שהרגלי הקנייה של הצרכן הישראלי כבר לא קשורים רק במחיר ואיכות, אלא גם בשיקולים סביבתיים. ונשאלת השאלה, האם הגל הירוק ששוטף אותנו יגרום לנו לעצור רגע לפני שאנחנו שמים את המוצר בעגלת הקניות, ולחשוב אם יש הצדקה לקנות מוצר שהאריזה שלו פי 2 מגודלו? האם נקנה יותר מחברות שאורזות באריזות שניתן למחזר אותם? האם תעשיית הפאסט פוד תתחיל למכור לנו את המזון בכלים מתכלים ולא תסביר לנו רק כמה הוא טוב לבריאות? אז נראה שיש סימנים ראשונים של שינוי, בייחוד בהיערכות של התעשייה הישראלית. עכשיו הגיע התור שלנו כצרכנים להתחיל ולגלות בגרות. אז אוקיי, אז ישראל מתחילה באיזשהו מהלך.